היום התבשרנו שקריית ארבע עלתה במדד של הלשכה המרכזית סטטיסטיקה מרמה 2 לרמה 3. יש בזה בהחלט בשורה. זה אומר שבעצם המצב הכלכלי הוא נעשה טוב יותר. יש עוד מדדים שנבחנים, אבל עדיין המדד הוא נמוך. אנחנו מתחת למדד 4, לרמה 4. ולמעשה, אני מאמין שקריית ארבע בשנים הקרובות תזכה לפריצה דרך משמעותית,